שלום וברכה. היום נלמד הלכה בדיני אכילה ושתייה חוץ לסוכה. באחת הפינות דיברנו ששתיית משקאות קלים, מים, מיצים, מעיקר הדין מותר לשתות חוץ לסוכה. חוץ, הזכרנו, אם זה בתוך הסעודה. מה קורה אדם? יש חידוש גדול מאוד של הגאון הגדול רבי שלמה זלמן אוירבך. הוא אומר, מה קורה? אדם נמצא לא בסעודה. אדם נמצא עכשיו בפתח הסוכה והוא שותה מיץ. אומר, כיוון שהיתר, הסיבה שמותר לשתות משקאות קלים חוץ לסוכה, כיוון שזה תשבו כן תדור, שגם במהלך השנה אדם שותה חוץ מביתו. אומר, זה כשאתה נמצא בדרך, כשאתה נמצא בחוץ, רוצה לשבת במרפסת, מצוין. אבל אם אתה נמצא עומד בפתח הבית דרך כלל, אדם שנמצא בפתח הבית, הוא לא שותה בפתח הבית, הוא נכנס ושותה. אומר, אם זה תשבו כעין תדורו, צריך לקיים מצוות ישיבה בסוכה כעין דיור, כעין דירה בבית, אז תיכנס, תשתה בתוך הבית. למה תשתה בפתח? לדעתו של הגאון הרב אוירבך בשו"ת מנחת שלמה, הוא אומר, מקרה כזה, אדם חייב להיכנס לתוך הסוכה ולשתות. אפילו שלא בסעודה. הרי אמרנו שבתוך הסעודה, לספרדים אסור לשתות אפילו מעט חוץ לסוכה. לאשכנזים ראוי להחמיר. פה אני מדבר אפילו לא בסעודה. נמצא בפתח הסוכה, רוצה לשתות פחית. אבל אתה נמצא בפתח, מה העניין? כמובן, אם הוא יושב מעשן סיגריה, הוא לא רוצה לעשות ריח בסוכה, לעניות דעתי, גם לדעת הרב אוירבך אין עניין שייכנס. כי גם אדם שמעשן מחוץ לבית, שלא להפריע, אז הוא גם יושב שותה קפה מחוץ לבית. מה הבעיה? אבל אם זה לא הסיבה, מקרה כזה, ראוי להחמיר, לא חובה אני אומר, זה חידוש של הרב אוירבך, ראוי להחמיר להיכנס, לשתות את זה בתוך הסוכה. תודה רבה וכל טוב.